בתוכנית המוזה בעל הגן אנחנו שמים דגש על מעורבות הורים. בגן הים רבים מהילדים, ישנו איזשהו קושי שפתי מכיוון שרבים מהילדים הם ילדי עולים. הגן שלנו מקבל ילדים שבאים מבתים שלא דוברים עברית. המוזה בעל הגן הביאה לנו שפה בעצם בינלאומית. זאת שפה שמדברת בכל השפות. והילדים באמת קיבלו את שפת האומנות כשפה שנייה או שלישית שלהם. סיגל הגיעה אלינו לגן עם התוכנית, הילדים אוהבים את סיגל מאוד, היא מעבירה את החומר בצורה בלתי רגילה. הילדים נחשפו לעבודות יצירה שלא היו נחשפים אליה לעולה, אף פעם בעצם. אנחנו יודעים איך להסתכל על תמונה, אנחנו יודעים ממה היא עשויה, את שיטת העבודה שהצייר השתמש בה, למדנו מילים שאני אף פעם לא ידעתי שהן קיימות, והילדים הקטנים האלה מסוגלים להגיד אסמלאז' ומסוגלים להגיד ישראל פלדי וכל מיני שמות ומילים שבאמת ילדים בדרך כלל לא נוהגים להשתמש בהם. הטכניקה של האסמבלאז' הביאה אלינו לגן לא רק עושר ושמחה ויצירה, אלא ראיתי איך שילדים נחשפים לעבודות שלא היו נחשפים אליהן, אני חושבת אף פעם. והנה למדנו באמת, זו העבודה שילדים יצרו מהאסמבלאז', מהאביזרים בשימוש חוזר, הם יצרו את העבודה המדהימה, היצירה המדהימה הזאת. יש לי שתי אהבות ילדות, זה קליידסקופ ומגנט. אז אתם רואים שאני מגנטתי כל מה שאני מוצאת בחנויות, והילדים יוצרים פה עבודות מדהימות, ואנחנו עושים אסמבלאז'ים בארוחות הבוקר, הילדים מכינים פרצופים ומכינים על הכריכים שלהם, הם מכינים ממש אסמבלאז'ים, ואז הם יכולים אפילו להתחלק עם ילדים אחרים, להחליף ביניהם את הכריכים, וזאת חגיגה אמיתית. וכל העבודות האלה קשורות בדרך זו או אחרת לחינוך האישי. הילדים יוצרים ומפרגנים אחד לשני, ומספרים לחברים כמה הם נהנים לראות את העבודות, ואיך הם הצליחו כל כך יפה, ואיך הם מסוגלים, ונותנים כוח אחד לשני. הם פשוט, הם פתאום מגלים את החוזקות שלהם. ילדים שלא האמינו שהם מסוגלים ליצור עבודה, הם יוצרים עבודה באסמבלאז', כל הילדים באים לראות את העבודה, ופתאום הם מרגישים שזאת החוזקה שלהם. וילד שמרגיש שזאת החוזקה שלו, שהוא יכול ליצור כאלה עבודות יפות, הוא בעצם מלמד גם ילדים אחרים מה הוא עשה ואיך הוא עשה, והוא משתף את הילדים האחרים בעבודת היצירה שלו. אנחנו מרגישים בכל יום כאילו אנחנו במוזיאון. והילדים אוהבים את מה שהם עושים, הם מתגאים במה שהם עושים, הם מפרסמים אותנו בבית ואצל הסבתות והדודים והדודות, וההורים באים לראות את העבודות שהילדים הכינו בגן, ואנחנו יצאנו רק נזכרים. אותי, אני בגילי המופלג, שראיתי באמת הרבה מאוד דברים, המוזה באה לגן, הכניסה אותי למוזה, למוד, הגן הפך להיות לגן יצירתי מאוד, אנחנו מכניסים חומרים שקודם לא הכנסנו, נחשפנו לאביזרים שהם בעצם בשימוש חוזר, הילדים מביאים מהבית והאביזרים האלה הופכים להיות לחלק מהגן, והילדים עובדים ויוצרים ונהנים. בגנים אחרים אנחנו רואים מעורבות הורים בכל מיני אופנים, ההורים מקבלים דף מידע ופועלים על פי רעיונות שנמצאים שם בדף המידע ומרחיבים אפילו מעבר לכך, הם לוקחים את הילדים למוזיאונים, אנחנו רואים הגברה בביקורים במוזיאונים, אנחנו רואים שההורים מדווחים, ישנו משוב מההורים לגבי מושגים ומונחים חדשים שהילדים משתמשים בהם ביומיום ממש, או הילדים מסבירים להורים אודות אומנות, וההורים חוזרים הביתה עם המסרים אל הגננת, הגננת מביאה רעיונות משלה.